נכנס פה לדיטל. עקרונית, אתם לא תראו את החלונית הזאת אם אתם לוחצים על זה פעם ראשונה. מי שעשה את זה פעם ראשונה, פעם ראשונה שהוא לחץ על הדיטל בקורה מסוימת או בצלעות, לא משנה מה, את החלונית הזאת לא תקפוץ לו. זה פשוט יתחיל לקפוץ לכם הדבר הבא. אני עושה דיטל דבים אגן, כאילו מאפס, ואת זה דליט סקשנס עוד פעם. זה לא יופיע לכם הדבר הזה. בעצם אני מגדיר פה להתחיל את התכנון מאפס של הפירוט, של הדיטל. עכשיו אני אסביר דבר דבר. בעצם אני מגדיר, טוב, אז אני מגדיר כרגע כמה דברים. קודם כל, כמו שאתם רואים, זה מתכנן לנו כקורה. יש כל מיני אופציות. אז כרגע אנחנו מתכננים קורה, זה מה שמסומל. פה יש לי אופציה לסמן את זה, אני לא נוגע בזה, אז בוא, אל תיגעו בזה. עקרונית, הדבר הזה למעלה של הטופ ברז והבוטום ברז, זה אופציה להשתמש בכתרים שונים, לא רלוונטי כרגע. אל תסמנו. עכשיו יש לכם number of bars. דבר ראשון, זה בעצם מספר אופטימלי של כמות ברזלים תחתונים. אני ממליץ לכם לקחת ככלל אצבע, לקחת רוחב קורה ולחלק ב-10. אם לא מסתדר לכם, אין בעיה לחלק באיזה 7 או 8, ולפי זה, כאילו זה יוסיף לכם את הכמות. סתם דוגמה, היה לנו רוחב קורה של 20, חילקנו ב-10, זה 2, שני ברזלים, הנה, משאיר את זה ככה. עקרונית ברוחב 20, ברוב הכתרים, גם 3 ברזלים, זה יהיה בסדר. אבל אני מעדיף לשים, אז יכול להיות שהוא ישנה לי את זה אולי ל-3, נראה את זה עוד רגע. אופטימל זה אותו דבר עם ברזל עליון פשוט, אותו דבר, אותו חישוב. ואז יש לנו number of setup support bars, רגע. מה זה number? זה עקרונית גם 2, אבל אני לא נוגע בזה, זה משהו שאנחנו לא מתכננים עם זה, לא רלוונטי יותר מדי האופציה השלישית הזאת. ויש לנו minimum number of bottom bars גם, זה לפי החלקי 10, אני את זה ואת זה, שני אלה זה כאילו אותו דבר, אני משאיר את זה אותו ערך. זהו מבחינת אלה. עכשיו מצד bar diameters limits. בעצם מה הקוטר המינימלי לברזל? על פי התקן מותר קוטר 8. מה הקוטר המקסימלי? 25. על פי התקן אפשר גם יותר, אבל אנחנו ננסה לא להגיע לקוטר גדול מ-25. מקסימום נעדכן את כמות הברזלים בהתאם. מה עוד יש לנו פה? זה אם אנחנו רוצים לסרטט את התקרה, יש פה אופציה כזאת, אז אפשר לרשום מה הגובה של התקרה, ובהתאם זה יראה לנו את זה בחתך. אפשר לעשות את זה. בואו ננסה, סתם נראה מה זה, איך זה ייראה לנו. נגיד, אצלנו היה לנו 40. ובעצם, עכשיו, אם זה קורה, יורדת, אז אני אומר, זה סלאב את, איפה התקרה? אז התקרה היא בטופ, היא למעלה, זה אם זה קורה יורדת, ואם הקורה עולה, אז התקרה היא בתחתית הקורה, זה יהיה בבוטום. אני כרגע עושה קורה יורדת, זהו מהבחינה הזאת, ומה יש לנו פה? רק שנייה, אני אעצור לשאלות. וזה קרושיאל, לא יודע, אני לא נוגע בזה. זהו, זה ההגדרה, מעבר לזה, כל שאר הדברים אני לא נוגע אפילו. יש שאלות לפני שאני מתקדם? רק בג'נרל בדיטל? איך אתה תחת אותו? כן, פה בדיטלינג למעלה. אחרי שהגדרתי את כל מה שצריך, כמו שהסברתי, אני לוחץ אוקיי, ובעצם אני מקבל את הקורה עם פירוט של הברזלים שלה, עם הכל. עכשיו שימו לב, נגיד מבחינת חישוקים, אני רואה שיש לי פה באזור הזה, יש לי פה זה 10 ועוד 30 ועוד 15, יש לי כל האזור הזה, כל 10, רשום לי פה. מה זה? בסדר, כל אחד ומה שהוא פירט. זה עוד פעם, זה בסופו של דבר יהיה קצת לפה, קצת לשם, זה לא שינויים דרסטיים. ואז מפה עד לפה זה עשה כל 15 ובהתאם. עכשיו בדרך כלל, אני לא נכנס אתכם יותר מדי לחישוקים, הסברתי את זה גם בשיעורים קודמים, וזה מה שקורה. עכשיו, יש לנו את הברזלים העליונים האלו, שהם דיברנו על זה, הם עוזרים לנו לכפיפה. הם עוזרים לנו לכפיפה, אין להם שום ערך מבחינת השפעה על מומנטים. והברזל התחתון יצא לנו 8 פלוס 3 פלוס 2, קוטר 25. כלומר, יש לנו פה שני שכבות
עכשיו, איך אני אראה שיש לי פה שני שכבות? אני אעשה את הדבר הבא. דרך אגב, יכול להיות שזה לא מופיע לכם בדיוק ככה, אז שימו לב, יש כל מיני הגדרות פה למעלה, אני מגדיר את זה כאן, יש את החץ הזה. ואז זה נראה ככה. עכשיו, שלב הבא. שלב הבא, מה שאני עושה, אני לוחץ על הסקשן, שזה החתך. מה זה? מה לא אותו דבר? שנייה, אני אעצור. אז בעצם מה שאנחנו רואים פה, הברזלים העליונים, יש לנו את ה-70 בקצוות, זה כמה יהיה לנו כיפוף פנימה לתוך הקורה. יש לנו ברזלים אמצעיים, שבקורות גבוהות יש דרישה על פי תקן, ה-BMD גם עשה לנו את זה באופן אוטומטי, ויש לנו ברזל תחתון במקרה הזה בשני שכבות. עכשיו אני אבדוק רגע את החתך, איך הוא בעצם נראה, האם הוא הגיוני לי. אז אני עושה, זה ממשיך, אז אני עושה, לחצתי למטה פה על סקשן. איפה לחצת? פה, סקשן. ואחרי זה, יש לי כל מיני אופציות, אני לא נוגע בזה יותר מדי, אני נותן לו קריאייט אוטומטיק, הוא בעצם ייצור את הסקשן, את החתך, בצורה אוטומטית, וזהו, אז אני לוחץ פה קריאייט, עכשיו הוא אומר לי בעצם לסמן איפה אני רוצה את החתך, כי נגיד פה יש לי את החפייה של הברזל העליון, זה יראה טיפה שונה, גם זה יראה לי חישוקים מסוימים, של האזור הזה, אז נגיד נעשה פה, עכשיו סתם אני אתן שם לחתך, פה בלשונית הזאת, נגיד אני קורא לזה AA, פעם אחת עשיתי A, הוא פשוט השלים ל-AA, והוא מראה פה תקנה מידה, אני לא נוגע בזה, אני משאיר אותו 1:20. לוחץ אוקיי, זה החתך, תראו איזה יופי. עכשיו שימו לב למשהו שחשוב לי להסביר, קודם כל הברזל התחתון הוא כרגע בשני שכבות, כלומר הדי שהגדרנו, הדי שהגדרנו הוא לא בהכרח תקין, יכול להיות, כי מה קורה בעצם בברזל תחתון, זה עד התחתית, הדי שאנחנו מגדירים, המרחק לברזל, אבל עכשיו יש לנו עוד שכבה, אז הדי הוא בערך לפה, אבל זה לא כזה קריטי במסגרת הפרויקטון, אני לא נכנס איתכם לזה, חשוב לי אבל שתהיה את ההבנה בהגנה בסוף, שתבינו את הדברים האלה, זה מאוד חשוב. זה לא, זה יהיה מולי הדבר הזה, בסדר? סבבה. עכשיו, יש לכם את הברזל העליון, יש הכל חישוקים, כמו שאתם רואים לפי אותו אזור, יש פה רק בעיה אחת קטנה, משום מה רשום לי קוטר 6, ודיברנו על זה בשיעור הקודם, 8 זה המינימלי. נכון. אז בואו נגיד נשנה את זה רגע. הלכתי ללשונית לינקס, ואני אעשה רגע צ'יינג', בחרתי את ה... עוד פעם, אני לוחץ Change, לוחץ על החישוק. עכשיו אני משנה את הקוטר ל-8. הנה פה, דיאמטר 8. זהו, אז בעצם זה מראה לנו שזה קוטר 8 כל 20. בסדר? עכשיו אני צריך עקרונית להוסיף את החתך לתוכנית של הקורה. אז אני עושה End Definition. ואני אומר place together with current beam, בעצם זה ישים לי את זה באותה תוכנית, ביחד עם הקורה את החתך, ככה ליד. עוד פעם, אני חוזר לסקשן, אני אעשה רגע, אני אחזור לפה. אין בעיה, תהיו איתי אבל, תהיו איתי. טוב, אז עכשיו נתכנן את הצלעות שכבר תוכננו קודם, כל מה שנשאר לנו זה להגדיר את הברזל, נשאר לנו רק להגדיר ברזל, שימו לב בצלעות כבר תיקנו את הקוטר 8 לחישוקים, מה זה? מה זה בריב? תשמעו, יש רעש ברמה ש... עכשיו אני נכנס לדיטייל גם לפרט את הצלעות. עכשיו יש לי פה את אותם הגדרות, שימו לב משום מה, זה שם לי פה ברזל אחד, לא יודע, זה מוזר מאוד, אני לא מתכנן עם ברזל אחד, נשים פה 2. בעצם כל אלה כמו שעשינו מקודם, אני אתכנן את כולם כשני ברזלים, ונראה מה יוצא לנו.
אז אני עושה 2, טאב, 2, טאב, 2, טאב, 2. אוקיי, את זה אני משאיר ככה, זה הקוטר המינימלי שמוגדר לי, זה הקוטר המקסימלי, ומוגדר לי פה על ריב, על צלע. מעולה. נותן פה אוקיי. הנה תכנון, וכמו שאמרתי, אני אוהב לראות את זה ככה. כאן לחצתי. שימו לב שיש לנו פה ברזלים מקופפים, שלא חייבים אותם. מקסימום אני אראה לכם אחרי זה איך משנים את זה. אני מעדיף לא לראות דברים כאלה בתוכנית. זה חישוב שהוא, עזוב, זה מבלבל. לא, לא. למה זה מקופף? זה בעצם נגד גזירה. בעצם הדבר הזה פה, הזווית הזאת, היא עוזרת לגזירה. אבל אני מעדיף להימנע מזה, ולתת פתרון גזירה אך ורק בחישוקים. למה איך אתה יודע לגזירה, אבל... מה זה? המידות לא נכונות. עזוב, יש בתקן, אני לא אכנס לזה. זה יחסית, זה יתחיל לבלבל אתכם. אבל באופן עקרוני, הדבר הזה הוא נגד גזירה. עכשיו, אבל בואו נראה רגע, בואו נראה, אז אותו דבר, נעשה לנו חתך לצלע ונראה איך היא נראית. נעשה סקשן. בגלל זה הגדרתי את העליון והתחתון שיהיו 2. הברזל האמצעי הזה, כמו שאמרתי, הוא לא כזה מעניין אותי. בסדר? אחרי זה נבדוק, אולי היה איזה טעות בדיזיין, כי אני לא רוצה לראות את הברזל הזה, אני רוצה שיהיה לי, שנייה אני אענה לך, שיהיה לי פתרון גזירה אך ורק בחישוקים. מבחינתי שיהיה כל 20 או משהו כזה, מה שצריך, העיקר להיפטר מזה. אבל אנחנו נשארים תמיד ב-8. כן, נשארים תמיד עם, מה הכוונה, אבל נשארים, כאילו מינימום שיש קוטר 8. בצלעות בדרך כלל זה 8, לא יהיה לך יותר מזה. בקורה, אם יש לה מפתח גדול, היא מקבלת עומסים גדולים, היא יכולה להיות גם פתרים. אני תכננתי קורות גם של קוטר 16 בזה, וכמות ענפים מטורפת. זה קורות טרנספורמציה. עזוב, ברזלים שאני לא אכנס איתכם לזה. אני מדבר על החישוקים, הברזל 8 תמיד נשאר. כן. עוד פעם, בצלעות. בצלעות. באופן עקרוני זה יכול להיות גם 10, אבל לא פחות מ-8, זה הכי חשוב. בסדר? עכשיו, אם זה מתומן. לא יודע מה זה מתומן. עכשיו, פה אני עושה Created Automatic Section. אז יצרתי, עשיתי Create Automatic Section, לחצתי פה, נקרא לזה נגיד BB, ניתן שם אחר לחתך, כי בסוף יהיה לנו איזושהי תוכנית ששמה את כל התקרות, כל הקורות, בעצם זה יהיה משהו קצת אחרת, עושה אוקיי, הנה חישוב של הצלעות, שימו לב, אז יש לנו את השני ברזלים קוטר 16 האלה, שם הברזל התחתון, זה קצת צפוף, אני הייתי מעדיף במרחק 15, את זה אני, כמו שאמרתי, אני רוצה להוציא אותו, אנחנו נראה איך מוציאים אותו, נסדר את זה, אבל מבלי לפגוע בעצם שיהיה לנו מספיק ברזל לכל מה שצריך, נוודא את זה. אז כנראה החישוקים, אולי יהיה לנו פסיעה משהו צפוף יותר, אולי כל 20, אבל זה אני רוצה להעיף אותו, כי זה מאוד צפוף לי בקוטר 15, דרך אגב, מה שהסברתי, נכון, אמרתי, אם אני מחלק את הרוחב ב-10, זה איזה כלל אצבע שזה מה שתעשו במסגרת הפרויקטון, זה תמיד תופס. אז אם תחלקו את זה ב-2, זה קטן מ-2. סבבה, אז 2 זה בסדר, אבל 3 זה כבר ממש גדול. מבינים מה אני אומר? אני מחלק את זה ב-10, יצא לי 1.5, אוקיי, אני מעגל ל-2, כי זה הכמות המינימלית. שני ברזלים. 3 זה כבר מאוד צפוף, זה בעייתי, לא יעבור פה בטון, וזה מאוד בעייתי. אז בעצם זה החתך שלנו. בואו ננסה לתקן רגע את הדבר הזה. אז בואו נבדוק, בואו נעשה את זה מאפס. כאילו זה לא הרבה סיפור, כי הרוב כבר עשינו. כל מה שיהיה לנו פה בעצם, זה, דרך אגב, אני מזכיר פה איזה משהו, בכל האלמנטים שאני עושה, בעצם שאני מתכנן, האחוז הזה פה, זה בעצם אחוז עיון, זה הרו, אל תעברו את השתי אחוז. אם זה עובר לכם את השתי אחוז, תשנו סוג בטון או את הגובה. עדיף לא להתעסק יותר מדי עם סוג בטון, תעשו סוג בטון אחיד לפרויקט, אז תשנו את המידות של החתך, כדי שזה יהיה תקין, שזה לא יגיע, שזה לא יעבור את השתי אחוז. עוד דבר, אז יש לנו פה את הברזל של הכפיפה, אני רוצה בעצם לשנות פה
עקרונית מבחינת ההגדרות, מבחינת ההגדרות זה בסדר, אנחנו לפי חישוקים בלבד. חישוקים בלבד. אז יש מקרים שיכול להיות שהתוכנה עושה איזשהו טעות בפירוט, ואני אראה לכם איך מתקנים את הדברים האלה. אז הגדרתי, links only זה חישוקים בלבד, כלומר לא אמור להיות לי איזה ברזל כזה שעולה. אני עושה אוקיי. עכשיו, מה עושים בעצם במקרה כזה? אני רוצה להוריד את הברזל ההוא, לראות שאני לא פוגע אבל בתכנון. אז קודם כל פה אני מוודא עם הדיזיין, שמה שהדיטל הראה לי הוא הגיוני. זה אמור לקחת באמת, אם מספיק תרגול, זה אמור לקחת 2-3 שניות. נסתכל פה, יש לי קוטר 8 כל 25, והגדרתי באמת links only, אז אני יודע שזה עונה לי על הדרישה. אז מה אני עושה עכשיו? אני חוזר רגע לדיטל, אני רואה שלא צריך לשנות בו כלום, אז אני עושה display the existing detail, detailing. אין בעיה, אני פשוט מקריא את מה שרואים שם. אין בעיה, בסדר. עכשיו, את הברזל הזה, אבל זה סתם, עוד פעם, זה ברגע מה שאני לוחץ פה על הדיטל, רואה, זה כולה מראה לי איזה חלונית, שהוא שואל אותי האם לתכנן מחדש, או בדיוק, או פשוט להמשיך עם מה שהייתי, ואז אני יכול לערוך ידנית, אם אני רוצה. אז ה-existing זה קיים, זה אומר עם מה שקיים, ויש משהו, אופציה אחרת, שזה new design או משהו כזה, זה מחדש, בסדר? אז אני הולך לדיטל, כרגע זה לא הראה לי את זה, כי בחרתי כבר את ה-existing מקודם, ועכשיו מה שאני עושה, אני רוצה לבטל את הברזל הזה. אז כרגע אני מסומן על ברז, אני מבטל את הברזל הזה, לחצתי רגע, אני אראה את זה עוד פעם. אני עושה escape, לוחץ פה למעלה מימין על delete, delete bar, זה למחק ברזל, בוחר את הברזל הזה, זהו, זה מחק אותו. עכשיו אני אבדר עוד איזה משהו, בוא נגיד, ואני לא בטוח שה... אם נגיד עכשיו תהייתי ולא הייתי צייר, אז אתה יכול תמיד לעשות undo, יש לך פה, undo לחזור אחורה, previous. עכשיו הנה, אם זה לא עובד לי ולא יודע מה, בלגן, פה שם, מקרה הכי גרוע, תעשה את הדיטל מחדש. זה לא כזה סיפור. מה זה? נכון, נעדכן גם את החתך. עכשיו רגע מה שאני רוצה להראות, להראות עוד דבר, יש לי פה, הלכתי ללינקס, לחישוקים, לא בחתך, פה, בחלונית הראשית של הדיטלינג, יש לי בר, זה היה לפני זה, עברתי ללינקס לחישוקים, ופה אני לוחץ רגע על אדיט. כי אז מה שזה מראה לי, שימו לב, זה איזשהו וידו, אני רואה פה רמזור ירוק, אז הכל תקין. כי עכשיו הורדתי ברזל שהוא גם בכיפוף לגזירה. אז רציתי לוודא, כנראה, אני לא יודע למה התוכנה הכניסה את זה מיותר, מבחינה חישובית לא צריך את זה. נכון, עכשיו אם אתם רוצים להיות מה שנקרא צדיקים, באמת לוודא שהכל פיקס והכל כמו שצריך, אז קודם כל אני מסתכל פה על הברזל התחתון, 2 קוטר 16, אם תבדקו בטבלאות, זה באזור ה-4 סמר, ובאמת בדיזיין שלי היה לי 4 סמר. רק לוודא, עוד פעם, אני עושה איזה וידו, שהתוכנה שמה מה שצריך. נגיד בברזל העליון חסר לי, כי אם אתם תבדקו, אם תבדקו בתקן, 2 קוטר 8, זה יוצא בערך 1 סמר. אז את זה עוד פעם, אם תבדקו לפי הטבלאות, עקרונית אני אצטרך פה קוטר 12. 2 קוטר 12 יביא לי 2 סמר, כי כל 1 קוטר 12 הוא קצת יותר מ-1 סמר. אז מה אני עושה בעצם? אני הולך לברז, edit, שזה בעצם לערוך, ובוחר את הברזל, אז את שני אלה אני אצטרך לערוך. אז אני לוחץ אחד, ורואים, יש לי פה כמות, את הכמות אני לא צריך לשנות, אני רוצה להפוך את זה ל-2 קוטר 12. בדיוק. ואותו דבר נעשה פה, לוחץ עליו, קוטר 12, אוקיי. זהו, מעולה, עכשיו אני עושה escape, ונערוך רגע את החתך. אז אני עורך את החתך, אני רוצה רגע למחוק את החתך הזה, לעשות אותו מחדש, delete section. למה, מה קרה? דברו אליי.
עכשיו אני רוצה כמו אצלכם את הברזלים העליונים לחבר, אז מה שאני עושה זה את הדבר הבא, לוחץ על קומביין, קליק אחד על זה, קליק שני על זה, עכשיו הוא שואל אותי מה ההגדרות, בואו נראה אם ההגדרות הגיוניות, הוא כבר חישב את זה אוטומטית ממה שאני רואה, אז בואו נבדוק, נראה, מקסימום אנחנו נערוך את זה אחרי זה. אוקיי, הנה איזה יופי, עבד לי מעולה. לא שיניתי כלום בהגדרות שהוא נתן לי, עובד לי מעולה. זהו. במידה ואני רוצה לשנות כל דבר, אותו דבר, לוחץ edit, נגיד אני לוחץ על ה... הנה, שימו לב, זה ממש מסמן לי, יש לי את זה ויש לי את זה. ואני יכול לשנות את האורך של הברזל, עדיף לא לגעת בזה, כאילו כל עוד זה נראה לכם תקני באזורים האלו, מעולה. תוודאו כמובן פחות או יותר שהכיסוי הוא הגיוני, בעצם יש לנו מרחק סך הכל 6 מטר, זה הצלעות מקצה לקצה כולל הקורות, ואם אני מוריד קצת את הכיסוי, תכלס זה הייתי מוריד אותו לפחות ל-5 ולא 6. לא כזה קריטי, אני לא אכנס אתכם לקטנות האלה, אבל אם זה יהיה ברמה שאין לי כיסוי בטון, זה כן קריטי. זה היה עוד גבולי המצב הזה. עוד פעם, סבבה, אני אסביר, זה חשוב. בעצם מה שקורה, זה בסיס של בטון. רגע, בואו נעשה רק תיקון לחתך, אני עושה סקשן, מוחק את הקיים, delete section, זה למחוק, delete, מוחק. הוא אומר לי, אני לא מתעסק עם זה יותר מדי, מוחק אותו ככה, יפה. עכשיו נוסיף את החתך מחדש, section, זה מסומן, create, בוחר לעשות את זה פה, נגיד BB, כי היה לי כבר AA, מה השאלה? כן, מקודם מחקתי את החתך. זה החתך שלי, נכנסתי אליו, עשיתי אוקיי. כל מה שנשאר לי פה, אני עושה end definition, ואת זה כמו שזה, אוקיי, אני אעבור ביניכם עכשיו. זה התוצר הסופי. אז עכשיו נעשה את הקורות הקצרות יותר, הקורות המשניות, בעצם מבחינתנו, זה יהיה קורה 2, לקורה הראשית קראנו קורה 1, אז הגדרתי לה את השם פה למטה, עוד פעם נעשה את זה בסוף כי זה מוחק כשאני לוחץ שם, מפתח שיוצא לנו, בגלל שהכיוון הארוך הוא בכיוון הקורה הזאת של העמוד, המפתח של העמוד הוא 40, אז זה יוריד לנו 20 סנטים מכל צד, אז המפתח הוא יצא לנו 5.6. כי אנחנו מורידים 20 סנטים מכל צד, ופה מפתחים מגדירים במטרים. תנאי קצה, דיברנו על זה, זה סמך סמך במקרה הזה, אני מגדיר, ופה אני מוודא שזה מוגדר לי על קורה, פה חתך, חתך ראשוני, אני יודע מה, ננסה 20 על 50, ונראה. כמובן, apply self-weight, שזה יחשב את המשקל העצמי ויוסיף אותו, ויש לנו פה את הדד, זה העומס הנוסף, נגיד של 0.3. נכון, מה שאמרנו זה בעצם הקיר שיושב או המעקה, לא קריטי, זה המשקל הנוסף לקורות המשניות האלה. רגע. זה פחות קריטי, אבל אני אראה לך את זה גם פה. גם פה אתה יכול להסתכל, להיכנס לוויט. יותר נכון, כן, אפשר לסגור אותו. עדיף. אז אני נכנס פה לקולום, שזה בעצם הרוחב של העמודים. ואז אני יכול להגדיר. אז לצורך הדוגמה בתכלס אין לי עלייה של העמוד, נכון? Top or bottom זה מראה פה. נגיד אני אומר top only, אני רוצה לעשות אותו 0, שלא יהיה לי את החתך, רואים את הסימון חתך שזה עולה? זה כאילו סימון כמו קומה עליונה. רגע, סליחה, זה לא ההגדרה הזאת, זה לפי ה-width. אני עושה, מגדיר select all, כי שניהם אותו דבר, ויהיה לי בעבוב אני יכול לעשות, למרות שזה לא הכי קריטי, אבל סתם לצורך ההגדרה וההבנה, אני אראה את זה עוד פעם, אל תדאג. בעבוב אני מסמן 0, כי העמוד לא עולה. רגע, זה משום מה עשה לי את זה הפוך. כי סימנתי בטעות הבילואו, לא את העבוב. אז בואו נשאיר את הבילואו, בעצם זה מסומן לי על רוחב של 40. ואת העבוב,
above only 0, כי אין לי עמוד שעולה מהדבר הזה. אז זה בעצם הקורה שלנו, הקורה המשנית. בואו נסתכל זריז על העומסים. בעומסים, הנה, יש לנו משקל עצמי שהוא מחושב אוטומטית, ויש לנו את התוספת של הבלוקים. לואוץ, פה למעלה, הלשוניות. אני עובר ל... באופן עקרוני, זה משהו שלא דיברתי עליו יותר מדי בשיעורים קודמים. איך הוספת 25? זה אוטומטי, זה משקל עצמי. התוכנה מחשבת את זה, הגדרנו לה, דיברנו על זה, לא, אל תראה לי, דיברנו על זה, שאני עושה קורה חדשה, מסמן לה apply self weight, זה מחשב, זה זה. בסדר? או שתוסיף self weight, בוא נראה אם יש לי פה self weight, אתה יכול להוסיף. רואה פה זה, מראה לי שהפקטור, בעצם המקדם הוא אחד, כלומר, זה בדיוק המשקל העצמי שלי. אני אשים 2, זה יהיה פי 2. זה איזשהו מקדם ביטחון כזה. וזה, רגע, וזה המשקל בטון, 2.5 טון למטר קוב. רגע, בלואוץ, יש לואוץ, ואיפה סלפ? רגע, זה פה, סלף ווייט. עוד פעם, משה, תגדיר את זה מחדש. ויש כל מיני עומסים, אנחנו לא ניגע ברובם, אבל אם אני רוצה להוסיף עוד איזה שהם עומסים, יש לי פה את היוניפורם, ואני מוסיף מה שבא לי, ועושה אוקיי, ויש לי עומס נקודתי, במידה ואני מושיב קורה על קורה. ממליץ לכם לא לנסות להימנע מזה, אבל מי שרוצה זה אפשרי. חשוב להבין שהקורה שמהווה סמך צריכה להיות עם תחתית נמוכה יותר מהקורה שיושבת עליה. באותו עיקרון, כמו שיקרה יושבת על קורה, תמיד הקורה יורדת למטה, חוץ יש לנו את המקרה של הקורות צמויות. אז זה או תחתית שווה, או שהתחתית היא נמוכה יותר של הסמך, זה חשוב מאוד, אבל באופן עקרוני, אז אם אני עושה את זה, בעצם הריאקציה שאני אקבל, אני מעביר אותה כעומס מרוכז לקורה שהיא סמך. ממליץ לכם לא להיכנס לזה, לא להסתבך. לא? מה זה? זה פרק, לא? כן, החיבור הוא פרקי, זה. אבל זה לא קשור, זה קורה. תאר לך שיש לך, אני אראה לכם רגע, אני אצור את זה רגע. אז דיברנו על עומסים, עכשיו אני עובר לדיזיין. שימו לב, אז דיברתי על זה בנגיעה, פה יש לי את כל ההגדרות, בעצם בית 30, וזה הסוג פלדה שלי. הנה פה, בית 30, סוג פלדה. בסדר, אבל אנחנו נראה את זה גם בהגדרות. הלכתי לדיזיין. שימו לב שהכפיפה היא מאוד גדולה, אז בואו ננסה 20 על 40. מה אכפת לי, למה לא? עוד פעם, שנייה עשיתי את זה זריז, אין בעיה. הלכתי לגיאומטרי, סקשן. למה החלטת על שונות? כי היה לי, הייתה לי שקיעה ממש קטנה, כי זה חלקי מספר. כשאני מחלק במספר מאוד גדול, אז זה אומר שהשקיעה היא מאוד קטנה. בסדר? אז אני אומר כאילו, זה סתם לטון מבוזבז, בוא נעשה את זה על 40, מה אכפת לי? נחסוך קצת. כי דיברתי איתכם בשוק, וזה העמידה המינימלית מבחינתי. פחות מזה, לא אכפת לי מה השקיעה, אבל יפה, אני אשקיעה קצת יותר סבירה, זה כאילו אני רואה שהקורה קצת עובדת. זה לא ירד ב-250. עדיף להיות באזור ה-250, אבל זה גודל מינימלי, אז אני לא אקטין עוד, בסדר? איך עשית את זה? מה זה? עוד פעם, אני אראה, אין בעיה. אז הלכתי לגיאומטרי, ואז יש לך לשונית מימין סקשן. ואז בחרתי חתך מלבני. זה הרוחב של הקורה, זה הגובה שלה. שיניתי את הגובה. נכון, שיניתי ל-40. אוקיי. אסור פחות מ-40, 20 על 40 זה מינימלי, ו-25 על 40 זה המינימלי בביסוס, בקורות קשר. עכשיו, יש לנו פה, רק רגע, אז יש לנו פה בעצם, זה הברזל התחתון הדרוש, חישוקים, יש לנו שתי ענפים, כל קוטר 8, כל 25, מה עוד יש לנו פה? אני מסתכל, מה? אז עוד פעם, תשנו את זה, עוד מעט נשנה את זה ביחד, לא קריטי. פה יש לנו 0.3, זה קטן מ-2%, זה מעולה, בסדר? מה עוד יש לנו? עקרונית היא משהו מינימלי, דרך אגב, לא דיברתי על זה. כל דבר, אם יש לי איזשהו חישוק מינימלי, ברזל תחתון מינימלי, דברים כאלו, אז הבימדי יראה לי את זה כזה עם איזושהי כוכבית. אז במקרה הזה,
דווקא הברזל הוא בסדר, כאילו, אתם מבינים את הכוונה? זה אומר כאילו כמה התכנון שלי הוא אופטימלי. אם אני רואה הכל כוכבית, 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 יכול להיות כאילו שמשהו בתכנון שלי באופן עקרוני הוא לא טוב. כאילו, אני סתם מבזבז פה בטון וברזל וזה. כן. פחות, שתיים זה המקסימום. כן, זה הכמות ברזל בסמר, בעצם 2 קוטר 14 יסגור לי את הפינה, 2 קוטר 12 זה גבולי פה, אבל בואו נראה, עכשיו עוד פעם אני עובר איתכם זריז על כל אלו, מי ששאל, הנה סוג בטון, דיברנו על זה בשיעור הקודם, אני עובר על זה זריז, הנה הסוג פלדה, זה בעצם הכיסוי הנקי, סליחה, זה הכיסוי הנקי, אז בואו את זה נשנה לשלוש, ואז לא יהיה לנו את הבעיה הזאת, ואת זה נגיד נשנה לחמש. זה? אני אסביר לכם, אני אראה לכם את זה גם. ניכנס לזה ככה. בעצם ההגדרה הקטנה יותר, זה הכיסוי עד למרכז, עד לתחילת החישוק. אז שמתי אותו שלוש, שתיים וחצי זה גם בסדר, זה עוד סבבה. ועד לברזל האורכי, זה הגרוס, זה המידה הגדולה יותר. ואז התוכנה, בעצם היא מחשבת לחישוק D מסוים, יש לה חישוב גזירה, היא עושה את זה לפי ה-D הזה, והיא עושה לברזל האורכי לפי ה-D הזה. היא עושה את זה מאוד מדויק, דברים כאילו זה רמת דיוק שעוד לא, עוד לא עשיתם כנראה בבטון. בסדר, אז תגדירו ככה. זהו, כל זה אני לא נוגע בזה יותר מדי, לא מעניין אותי יותר מדי, משאיר כמו שזה. אפשר לעשות moment reduction, אבל זה הסברתי אז בנגיעה, שזה בתכלס מפחית רק כשיש לי המשכיות, בסמך עליון. אין לי הפחתה בסמך קצה, אז פה זה לא ישנה כלום. תסמנו את זה או לא תסמנו? שניהם אני לא קריטי לי, אתם יכולים, סתם שתבינו, כשאני מסמן, זה הפחתה בסמך פנימי. במומנט שלילי בעצם. עשיתי אוקיי, אני רואה שהשקיעות תקינות, כמות ברזל תקינה, הכל מעולה. שימו לב לפי הדבר הזה, ה-10%, ה-X חלקי D זה אומגה, כלומר יש לי פה אומגה מינימלית. זהו, בסדר? זה מבחינת, אבל בואו נדבר רגע קצת על עוד פעם חישוקים וזה זריז. אז יש לנו, רואים שהמינימלי, שים לב אצלך, שזה קוטר, כנראה זה 6, תשנה את זה ל-8, ובעצם זה הגדרות, זה בדיוק הגדרות שדיברנו עליהן בעבר, אותו דבר, שום דבר חדש. וידאתי רק שהכל פה תקין. פה ספציפית, עוד פעם, ממליץ לכם לא לשבור על זה את הראש על ההגדרה הזאת. זה בעצם מוסיף פה, בואו נראה מה זה אומר. זה בדיוק, מעדיף לא להתעסק עם זה, אל תסמנו את זה, בסדר? עד עכשיו, נכון לעכשיו, זה שסימנו, זה כאילו נותן לו איזושהי אופציה להוסיף פה ברזל. ואז הברזל הזה, נכון שחישבתם גזירה בבטון, היה לכם משהו שנקרא רור אל. אתם יודעים על מה אני מדבר? אז לא משנה, אז הרור הזה, בדיוק, אז הרור הזה, אז אתה יכול להוסיף ברזל תחתון קצת בקצה, ואז זה עוזר עם הגזירה. אבל לא רוצה שתיכנסו לזה, זה מסובך ביצועית, זה יבלבל אתכם בתכנון. לא, לא, אבל רק שתבינו, תוודאו שאתם לא מסמנים את זה, בסדר? ולא מסתבכים עם זה. זה הכל. אל תדאג, אני אשאל על מה שצריך. עכשיו אני עושה אוקיי. דיפלקשן, זה בעצם הגדרות של השקיעות, אני רק מוודא שהשקיעות הן תקינות, עקרונית פה אמור להיות 30%, דיברנו על זה בעבר, אז אני מתקן. זה ישנה לי טיפה. עקרונית, באופן עקרוני, זה אמור לשנות לי טיפונת את ההגדרה פה. מה זה? לא, אבל עוד פעם, זה קורה מינימלית. אמרתי, 20 על 40. כן, 250 זה המינימום המותר בשקיעות. אם אתם מחשבים לפי התוכנה את השקיעות. אבל שבקורה זה יוצא הרבה יותר, אני רואה שארבע מאות שלושים. אין. עוד פעם, באופן עקרוני אתה רוצה שזה יהיה 250 וטיפה מעל. נכון. אבל זאת קורה מינימלית. אז גם, אז אם אני שם חתך מינימלי וגם זה יוצא לי חלקי אלף, אז
אז זה אומר באופן עקרוני שהתכנון שלי אולי הוא לא יעיל, אבל אין לדעת, אולי זה מבנה מאוד קטן, בסדר? כאילו... אין בעיה. אין בעיה, ברור, באופן... אבל באופן עקרוני להשתדל, עוד פעם, אני לא מדבר איתך על חתך מינימלי, באופן עקרוני להשתדל להיות באזור ה-250 קצת מעל, אני יודע 260, 70. נכון, בדיוק. זה קורה גם המפתח שלה לא כזה גדול, גם העומסים מאוד קטנים. אז אין פה יותר מדי, עכשיו כל מה שנשאר לנו, אז על זה דיברנו, זה תוספת ברזל במידה ואני רוצה להוסיף איפשהו, לא רלוונטי כרגע, וזה סתם, לא נגענו בזה, זה סתם נותן לי, תראו איזה יופי אם אני רוצה להסתכל ככה על המהלך, מראה לי למטה בכל נקודה, כל מיני ערכים של מה המומנט, מה זה, לא רלוונטי לדעתי, אתם לא תתעסקו בזה יותר מדי, זה פחות. כן, זה מראה בכל נקודה בדיוק. זה לא כזה רלוונטי. בסדר? ועכשיו ניגע בדיטייל לקורה הזאת, נעשה לה בעצם את התכנון הסופי. אז זה באמת מוגדר, כמו שאמרנו, הכל נראה בסדר גמור. אני רגיל לראות את זה ככה. יש לנו קוטר 8 כל 25, ויש לנו 2 קוטר 10 עליון, זה סתם משהו מינימלי. 21 קוטר 8 כן, ובאופן עקרוני אני ממליץ לכם, אני רוצה בסוף לראות את הברזלים, אני רוצה שיהיה להם כיפוף תמיד בברזל התחתון, ומה הכלל שאני נותן לכם? הקוטר המינימלי אמור להיות, אני גם אחרי זה אסכם לכם את זה בשיעור הבא, בסדר? תזכירו לי את זה. הקוטר, בעצם הכיפוף המינימלי 15 בברזל תחתון, עכשיו אנחנו גם נערוך ביחד את הכיפוף. ואם נגיד יש לי קוטר 20, סתם דוגמה, אז 20. קוטר 25, 25 כיפוף, ככה. המינימום 15, בסדר? אז פה יש לנו קוטר 14, בואו נשנה את זה ל-15 כיפוף כל צד, ונסיים להיום. בואו נראה, לא נשאר הרבה. אז אני עושה אדיט. לא, רגע. מה? אז כל מה שנשאר לנו כרגע זה רק להוסיף את הכיפופים. אז כרגע מה שאני צריך לעשות, בואו נראה איפה זה, שייפ. רואים יש פה פקודת שייפ, אני לוחץ עליה. איפה? מה זה? קודם כל גם שתדעו, באופן עקרוני, אנחנו נלמד בהמשך הקורס, את כל אלה אתם מוצאים לקובץ של אוטוקאד. ואנחנו נלמד בעצם, אם אתם רוצים, אתם יכולים לעשות את הדברים האלה גם באוטוקאד. כאילו שם אתם בטח כבר יודעים, ואם לא, אני אלמד אתכם. בסדר? אבל כאילו אתם לא חייבים לשלוט בפקודות דיטלינג הזה בצורה מושלמת. כאילו זה נותן לכם איזשהו בסיס, שגם באוטוקאד תוכלו לערוך. זה היתרון בדבר הזה. אז פה אני עושה, אבל אם אני כן רוצה לעשות את זה בדיטלינג, אני לוחץ שייפ, לוחץ על הברזל, ואז את זה, הנה, אם כבר אני עורך, אז אני את זה משנה ל-4, ופה אני רוצה 15 בכל צד. 15, 15. זהו. הנה, גם את זה נגיד, כבר נעשה את זה אחיד, אז גם את זה נשנה ל-4. עשיתי אסקייפ. מה השאלה? זהו, אז זה הברזלים, שימו לב גם, זה לא נראה טוב, שימו לב משום מה אני לא יודע למה, התוכנה הביאה לי פה בברזל העליון, פה יש לי 19, 20, לא יודע, אני לא אוהבת איך שזה נראה, בואו נשנה את זה למינימום ל-15, שיהיה אחיד, בברזל העליון זה לא כזה קריטי כשזה סמך סמך, זה משהו מינימלי. התוכנה אז היא לפעמים לא עושה את הדברים בצורה הכי מושלמת, אבל באופן עקרוני היא עושה לנו את רוב העבודה. זה תוצר סופי, כמובן נשאר לנו רק לעשות חתך, שאת זה עשינו כבר, create, וזה נגיד CC כבר, ויש לנו תקרה עם פירוט שלם, קורות והצלעות שלה.